רציתי לשאול. שכל הטקטיקה, כל השיטה, היא בעצם עדיין משאירה אותנו ב... נכון, לכן השיטה הזאת בעייתית, הוא צריך לזרוק אותה לפח. ראיתי זה פשוט. סיימת השאלה. בסדר, יפה. אבל איך זורקים את זה לפח? כי זה אוטומט ש... את רוצה עוד שיטה. איך? אבל כל שיטה שאני נותן לך היא לא מספיק טובה. לא, טובה מאוד, השיטה הזאת מדהימה. מה, את רוצה לזרוק משהו לפח? אל תזרוק. מה זה לא לזרוק לפח? שזה יזרק מעצמו. זה לא נזרק לי מעצמו. אבל כל שיטה שאני אתן לך, היא גם מצמצמת אותך. היא גם מצמצמת אותך. וכאילו כבר הופך להיות אוטומט. זאת אומרת, זה גם הופך לי, זה מנגנון גם אוטומטי שהוא בהרבה פחות סבל, אין ספק. ועדיין זה עדיין... את מבינה ששום שיטה לא תהיה אבסולוטית טובה? רגע, כן, כן, לא, אני מבינה. אז מה את שואלת? אז מה את שואלת? אז אני אומר שאם תלכי בשיטה חתן סופה, אז היא תתפוגג. יפה, אז אני רוצה ללכת בשיטה הזאת עד סופה. מה זה ללכת עד סופה? לבדוק מה עוד לא עשית ולעשות. את שואלת, מה זה עד סופה? זה כמו, בן אדם אומר, איך אני מגיע עד לקצה השני של העיר. אומרים לו, תתחיל לצעוד. אתה יודע שזה מקרב אותך ללכת, להתקדם מפה לפה. זה יותר קרוב לשם. אתה חושב שזה יותר קרוב לשם? לך. פשוט לעשות, להמשיך לעשות את זה, עד שזה מעצמך. נכון. עכשיו, לא, כי את אומרת, אבל איך אני מגיע עד לשם? איך אני עוברת את הגדר? אני אומר, תתחיל לצעוד. שתגיע לגדר לדבר. הבנו?